שלום. אז מה שאני הולך לדבר היום זה על אשליה והזיה. אשליה והזיה זה כמו שני עמודים שכל עמוד נתמך על ידי שתי תמיכות. אשליה זה רעיון, מחשבה. אז יש לי רעיון ואני שוכח שזה רק רעיון, זה אשליה. אחרי זה אני מאמין שהרעיון הוא אמיתי ואני מוצא את כל הצידוקים והסיבות למה זה אמיתי, זה ההזיה. אז אני אפרק את זה עוד פעם. אשליה, יש לי רעיון ואני שוכח שזה רק רעיון. הזיה, אני מאמין שהרעיון ששכחתי שהוא רק רעיון הוא אמיתי ואני מוצא את כל הסיבות והצידוקים לתרץ למה הוא אמיתי ואני לא יכול בלעדיו. ברגע שאדם שרוי בהזיה, הוא לא יכול לזהות בכלל שהוא בתוך חלום. הוא מאמין שהחלום הוא לגמרי אמיתי. לכן, אתם מוזמנים להתחיל לבדוק ביניכם לבין עצמכם מתי אתם, יש לכם רעיון, ואתם שוכחים שזה רק רעיון ואין רעיון אמיתי, ואחרי זה איך אתם מאמינים לרעיון ומוצאים את כל הסיבות והצידוקים למה הרעיון הזה הוא לגמרי אמיתי. תודה רבה, שיהיה לכם יום נפלא.